היי, שמי אבירן ג'רבי ואני בשיתוף אבירן ברדה ודולב בן שושן נציג לכם את הפרויקט שלנו שנקרא מקרר חכם. תחילה נתחיל בסיפור קצר שיתאר למה חשבנו על הפרויקט בעצם. לכל אחד מכם קרה שרציתם להכין עוגה עם החבר או החברה, והיא ביקשה לכם לקנות כל המצרכים שחסרים לכם בבית, ביצים, חמאה. אז אני בעצם אחרי העבודה הלכתי וגניתי את כל המוצרים שחסרים. הגעתי הביתה, התחלנו להכין את העוגה. ואז מתברר לנו בעצם שהחלב שיש לנו בבית הוא כבר פג תוקף. מה שגורם לי לצאת שוב מהבית ולקנות את החלב, לחזור הביתה ולהמשיך בהכנה של העוגה. בדיוק בנקודה הזאת האפליקציה שלנו משחקת תפקיד. האפליקציה נועדה לנהל את רשימת הקניות לבית שלכם באופן חכם ויעיל. היא תתריע לכם על מוצרים שהם פגי תוקף, והיא תיתן לכם אפשרות להסיר ולהוסיף מוצרים בלחיצת כפתור, וכך יהיה לכם בעצם שליטה מלאה על מלאי המזון שלכם בבית. כיצד אנחנו נעשה את זה? אנחנו נעשה את זה באמצעות אפליקציה לסמארטפון, שתיתן לכם בעצם את רשימת המוצרים באופן פשוט, ותיתן לכם אפשרות להוסיף מוצרים חדשים באמצעות צילום הברקוד, שיתנו בעצם את שם המוצר ותאריך התפוגה, שבאמצעות אלגוריתם נקבל בעצם את התאריך המדויק. בנוסף אנחנו נקבל גם התראות פוש על מוצרים שפג תוקפם, ותתאפשר לנו בעצם הסרה של המוצר בלחיצת כפתור. וכך בעצם יש לנו שליטה מלאה על מלאי המזון שלנו. מבחינת טכנולוגיות, הדאטאבייס נבנה ונכתב ב-MySQL, האפליקציה וצד שרת נכתבו בג'אווה, הפרמטרים שנשלחים מהשרת לאפליקציה הם בג'ייסון, והאלגוריתם הוא תמונה במשין לרנינג, הוא נכתב במטלאב. אוקיי, כאן הגענו לאפליקציה. כפי שניתן לראות, כאן יש לנו את המוצרים שיש לנו כרגע במלאי, שתי בירות שאנחנו לא שתינו כל כך, ופג תוקפן, ועוד ארבעה מוצרים שעדיין טובים. עכשיו חזרנו מקניות ואנחנו רוצים להוסיף מוצר חדש, אז נלחץ על הפלוס וגם המסך הוספת המוצר. עכשיו אנחנו נרצה לסרוק את הברקוד שלו, שלזהות את המוצר בעצם. זהו, סרקנו את הברקוד ועכשיו ניתן לראות שהפלאפון זיהה את המוצר בהצלחה. אוקיי, עכשיו ניקח תמונה של התאריך של לדעת לזאת תאריך התפוגה בעצם. ונצמצם את התמונה לכמה שיותר לטווח של התאריך. ונשמור אותה. עכשיו נשלח את המוצר בעצם ונוסיף אותו. והנה, ניתן לראות שהמוצר נוסף בהצלחה, בתאריך הנכון. בדיוק כמו שניתן לראות על המוצר. עכשיו אנחנו נתאר את התהליך שקרה כאן מאחורי הקלעים. כאשר אנחנו באים להוסיף מוצר, אנחנו דבר ראשון סורקים את הברקוד שלו. סריקת הברקוד מתבצעת בפלאפון, וניתוח הברקוד על ידי הוצאת המספר. את אותו מספר של הברקוד אנחנו שולחים לדאטאבייס בשביל להחזיר את שם המוצר שאותו אנחנו סרקנו כרגע. הדאטאבייס, השרת, בעצם מחזיר לנו תשובה, ואותה אנחנו מציגים ללקוח. כפי שראיתם בדוגמה הקודמת, גבינה מלוכה. השלב הבא זה צילום בעצם תאריך התפוגה. אתם צריכים לצלם את תאריך התפוגה ולחתוך את התמונה כך ש יראה כמה שיותר ממנה תאריך התפוגה ויהיה כמה שיותר קרוב, כדי שהניתוח יהיה כמה שיותר מוצלח. את התמונה אנחנו שולחים לשרת לתהליך עיבוד תאריך מתמונה על ידי image processing, שעושים כל מיני עיבודים על התמונה. אחר כך שולחים את זה ל-artificial neural network classification, שהוא מייצר לנו תאריך של אובייקט של תאריך, שאותה אנחנו שולחים חזרה לשרת שמוסיף את המוצר ומשולח אותו בעצם חזרה. טוב, אנחנו נדבר קצת כעת על האלגוריתמיקה ובעיקר על השלבים בהפקת תאריך מתמונה. את השלבים אפשר לחלק לשתי קבוצות,
השלבים, הקבוצה האחת היא שלב מקדים שמבוצע פעם אחת במערכת והנתונים נשמרים בה, ושלב השני מבוצע בכל קריאה מהקליינט. השלבים המקדימים מצירת טריינינג סט, שזה מאגר נתונים שמשמש לאימון רשת הנוירונים, והשלבים שמבוצעים בכל קריאה מהקליינט הוא עיבוד תמונה מקדים של אותה חתיכת תמונה הכוללת תאריך, פירוק האובייקטים מהתמונה, במקרה שלנו אובייקטים הם אותן ספרות או סלשים או תווים מפרידים בין הספרות, ושימוש ברשת הנוירונים לצורך סיווג כל אובייקט, ולאחר מכן הרכבת התאריך והחזרה לקליינט. אז בואו נתחיל ממהי רשת נוירונים בכלל. רשת נוירונים היא מודל מתמטי המשמש למדל את התהליכים הקוגניטיביים המתרחשים במוח. מה הכוונה? הכי קל להסביר את זה על ידי דוגמה. ילד קטן שנולד לעולם, תינוק קטן שנולד לעולם, לא יודע מהי הספרה 5. עם הזמן אבא שלו בא אליו ואומר לו, זאת הספרה 5. לאחר מכן אמא שלו בא אליו ואומרת לו, זאת הספרה 5. דודה שלו בא אליו ואומרת לו, זאת הספרה 5. ובסוף באזור גיל, סביב גיל הרי 4-5, הגננת באה ואומרת לו, זאת הספרה 5. ואז למעשה הילד מבין שלא באמת משנה איזה תמונה הוא מסתכל בה, אלא הצורה היא זו שחשובה, ואז הוא לומד שכל הצורות שנראות כך, הן למעשה מייצגות את הספרה 5. מה שעשינו, הוא יצירת מאגר ספרות כאלה, זה אותו טריינינג סט, מאגר ספרות בסדר גודל של בין 500 ל-600 ספרות ותווים, ומה שעשינו הוא סיווג ידני. מה זאת אומרת סיווג ידני? רצנו לולאה על כל התמונות, התמונות הוצגו למשתמש, והמשתמש באופן ידני אמר למחשב, זה 5, זה 1, זה 4, כמובן שהשתמשנו בפונטים שונים, כדי למדל באמת את הפונטים השונים שמשמשים בתאריכי תפוגה. השלב הבא הוא אימון רשת הנוירונים. גודל כל תמונה שהשתמשנו בה הוא 46 פיקסלים על 46 פיקסלים, סך הכל 2116 פיקסלים. לכן, האינפוט לייר, אותה שכבת כניסה של הרשת נוירונים, מורכבת מ-2116 פיקסלים. אנחנו השתמשנו בתמונות black and white, לכן יש פה 2116 אפסים ואחדים. גודל הלייר ביציאה הוא 11 יציאות, 11 אוטפוטים, כאשר אנחנו, למשל, אם הכנסנו תמונה המייצגת את הספרה 5, אנחנו אמורים לקבל 1 ביציאה השישית. למה ביציאה השישית? 0 ביציאה עבור 0, 0 ביציאה עבור 1, ו-1 ביציאה עבור 5, ואפסים בכל שאר היציאות. יש לציין שיש לנו גם סלש בנוסף לספרות, ולכן יש לנו 11 יציאות. אותו אימון שאנו מדברים עליו הוא תהליך איטרטיבי. מה הכוונה תהליך איטרטיבי? אנחנו מגדירים פונקציית מחיר. פונקציית המחיר למעשה מבטאת עד כמה המערכת שלנו חוזה טוב את הספרה שבכניסה. אנחנו עושים את זה על כל הטריינינג סט, לכן מה שהאימון הוא למעשה עד כמה המערכת חוזה טוב את כל הטריינינג סט. לאחר האימון נקבעים ערכי עצמתיים, ממש ערכים מספריים, ובתום האימון בינתן קלט של 2116 אפסים ואחדים, הרשת חוזה מהי הספרה הסבירה ביותר שהתקבלה כאינפוט. עד לכאן זה תהליך מקדים, זה תהליך שנשמר במערכת, תהליך שמבוצע פעם אחת ונשמר במערכת. מעכשיו זה שלבים שמבוצעים בכל קריאה מהקליינט. כפי שראיתם אנחנו מתקבלים איזושהי חתיכת תמונה הכוללת תאריך. אז שלב ראשון הוא להפוך אותה לגרייסקייל, השלב הבא הוא להפוך לבלק אנד ווייט. עכשיו אם נסתכל קצת בתמונה הזאת של בלק אנד ווייט, אנחנו רואים במרכז האפס יש לנו כל מיני כתמים, ליד הסלש פה רואים כל מיני כתמים. כל הכתמים האלה הם רעשים, הם רעשים שיפריעו לנו לסווג את התמונה ויפריעו לנו לזיהוי התאריך. מה שאנחנו עושים, הפעלנו שני אלגוריתמים עיקריים בעיבוד תמונה על מנת לנקות את הרעשים האלה. אלגוריתם אחד הוא חיפוש אובייקטים. מה זה חיפוש אובייקטים? פשוט מחפשים גושי פיקסלים לבנים על הרקע השחור. ברגע שמוצאים גודל איזשהו כתם של פיקסל, למשל הדוגמה שאני רואה כאן היא מספר כזה קטן, סליחה לא מספר, רואים פה כתם פיקסלים קטן, הוא קטן מטרשות מסוים של פיקסלים, למשל 100 פיקסלים, ולכן אנחנו מסננים אותו מהתמונה. התוצר הוא תמונה נקייה מפיקסלים מרעשים קטנים, כתמים כאלה קטנים, ותהליך נוסף שעשינו הוא closing עם structuring element של דיסקית בקוטר 10 פיקסלים, ומה שזה גורם לתמונה היא להיות הרבה יותר חלקה. כפי שאתם רואים התמונה היא חלקה, נקייה מרעשים, ועכשיו אנחנו מוכנים לתחילת הסיבוב. מה שקורה, אנחנו מתחילים לפרק את האובייקטים מהתמונה. שוב, הפירוק הזה, מה שמדובר זה חיפוש של קבוצות פיקסלים גדולות, גושי פיקסלים גדולים,
אנחנו חותכים את אותם חתיכות פיקסלים שהם האובייקטים שלנו. מה שאתם רואים פה באדום, המלבן הזה זה מלבן שנקרא bounding box, זה המלבן המינימלי שמכיל את האובייקט. במקרה הזה אתם רואים שהוא צמוד לשתיים, רואים שהוא צמוד לסלש, וזה המלבן המינימלי שמכיל את כל הפיקסלים שבגוש. מפרקים את הספרה מתוך האובייקט תמונה הזה, ועושים ריסייזינג ל-46 פיקסלים על 46 פיקסלים, כמובן כדי שיתאים לאינפוט לייר של הרשת נוירונים, ומשתמשים ברשת הנוירונים שאומנה בשלב הקודם, כפי שהזכרנו, לצורך פרדיקציה. מה זה פרדיקציה? פרדיקציה זה חיזוי, זה עד כמה, זה מה הסבירות הגבוהה ביותר שהמערכת חושבת שהספרה מתאימה. זאת אומרת, לאיזה מקרה, במקרה הזה, 2116 פיקסלים השחורים לבנים האלה, המערכת אמורה להוציא אאוטפוט של 1 ביציאה השלישית שלה. והשלב הבא הוא הרכבת התאריך, כמובן שהספרה השמאלית ביותר בציור, בתמונה, מתאימה לספרה השמאלית ביותר בתאריך, והאובייקט הימני ביותר בתמונה מתאים לספרה הימנית ביותר בתאריך. נדבר מעט על הרגישויות של המערכת. כפי שאתם רואים פה יש חתיכת תמונה נוספת לדוגמה. במה הרגישות, מה הרגישות פה בתמונה? אם תראו פה את הקו האופקי, הוא די קרוב לאפס. כמו כן, הקו האופקי פה קרוב מאוד לשלוש. מה שקורה בתהליך של העיבוד תמונה המקדים שעשינו קודם, הקו הזה התחבר עם האפס. מה שגורם לכך שהקו הזה והאפס יזהו כאובייקט אחד. לכן, כל התמונה הזאת תוזן לרשת נוירונים, ומה שיקרה היא פרדיקציה שגויה. לא בהכרח שגויה, יכול להיות שזה כן נדייק, אבל כנראה שהפרדיקציה תהיה לא טובה, מה שגורר בהכרח פגיעה בביצועי המערכת. עוד רגישות של המערכת, היא ספרות לא רציפות. המון המון תאריכים, שמנו לב שהמון המון תאריכים מודפסים בצורה לא רציפה. אם תסתכלו על תאריכי תפוגה על כל מיני מוצרים, לפעמים הדיו מקוטע, הוא לא דיו רציף. מה שקורה זה שכל כתם דיו כזה מזוהה כאובייקט, לאחר תהליך העיבוד תמונה כמובן, וכאשר אנחנו נבוא לסווג, אנחנו נקבל הרבה הרבה יותר אובייקטים מאשר ספרות. במקרה הזה אנחנו צריכים לקבל שלושה אובייקטים, 0, 6 וסלש, כמובן פה קיבלנו הרבה הרבה יותר, כל מלבן כזה הוא אובייקט שהמערכת זיהתה, ולכן אנחנו נקבל תאריך מאוד מאוד ארוך, וכמובן שגוי. עד לכאן הפרויקט שלנו.